hat einen kleinen Schlag. Boy. Also, boy, das ist kacha. Also, das ist was für Schiffe. כולם עושות אחריי. לא, שרה, בכאילו אני עושה ואתם מסתכלות, את הולכת לאבא. לא, לא, תשעה, תשעה. לא, שרה, אבא, די, די. אבל היא קרובה מדי, אני לא... לא, ככה אני עושה טוב. הנה. קרת שמש צהובה. לא, אתם לא עושים אחריי. La la la, a Melisiba, hola, bienvenida de Leino. Ve. Rega, no me voy a hacer matar. Aba y ma aba, a te mi hashubim. A col, a col, a col, a metina. A gema baja, a toda, a toda. אמא, אבא, אמא, אתם לי אהובים. אבא, אמא, אבא, אתם לי חשובים. הכל, הכל, הכל המתינה. לכם הברכה, התודה ומתודה. מצוין, יש ממש. ועוד פעם יש עוד שיר שעולים על מיטה כזאת. זה? כן. אוקיי. ככה עושים נחות. כן, אתם עולים על המיטה? לא, לא, אנחנו עולים על הכיסא. עכשיו עושים ככה להכיר. אבא, אמא, אבא, אתם חשובים. יופי. רגע, למה זה טוב? כאילו... רגע. אתם מה שרים את זה כל בוקר? כאילו? אתם חשובים. יופי. הכל, הכל, הכל המדינה. לכם הברכה. התודה ומתודה. הבנת? ואז אחר כך כולם קופצים? כן. על משהו? על שרה. על שרה. על איזשהו משהו? על שרה. על הרצפה. או למשל. וסתכל מה אחר כך אנחנו עושים. ימינה העולם עוד לא נגמר שאותנו נקרא השם המזל טוב במיוחד אני במיוחד השם אצלנו מקבל את התפילות העולם עוד לא נגמר והשם יתמוע תפילות תשאו יש אימא אליך אימא בואי תראי את חודו את הפסנה לא, סתם עכשיו לא, מאיפה? וואו לא סתם המצאתי את זה יפה? לא באמת? מה את בטור? כן, המצאתי עכשיו המצאת את זה? כן אוי אוי, מוכשרת לא באמת? כן, באמת אני חשבתי שזה באמת אתם לומדים משהו אמא, סוצ'ר? אה? איך אני אמצא את זה? נכון. עוד לא נגמר בשם התפילות. במיוחד אני... את בוש! היום! עכשיו שרה עושה התעמלות. דבר, שרה, דבר. אותו דבר. עולם! אני בעולם! עכשיו אני... כשיש חתונה, אז עושים בכיתה מאחרים קצת והולכים קצת לישון הרבה זמן וואו!
זהו, זהו. אני בעולם! אני בעולם!